ועוד ידיעה משמחת שמגיעה מוועדת חוץ וביטחון שאישרה הבוקר לקזז כסף לרשות הפלסטינית בגין תמיכתה בטרור. אז נועם, זה יהיה הסוף למשכורות המחבלים? לא, זה לא, ואנחנו עוד רחוקים משם, ואולי אפילו בכלל לא נגיע לשם, דנה, וגם את זה צריך להגיד. ועדת חוץ וביטחון מאשרת היום רק לקריאה ראשונה את החוק הזה. החוק הזה עוד צריך לעבור שינויים, ואז קריאה שנייה ושלישית, ומשם ללכת לכיוון הכנסת. ובמציאות הפוליטית של היום אנחנו צריכים לקחת בספק כל דבר שאמור בסופו של דבר להגיע אל הכנסת. אבל מה אומרת הצעת החוק? הצעת החוק אומרת ששר הביטחון בסמכותו המיניסטריאלית יגיש דוח שבעצם מיוצב ממערכת הביטחון, מה מקבל, מי מקבל, איך מקבל על ידי הרשות הפלסטינית, מזכורות. החוק הזה גם פותח לטווח רחב, לא רק את הרשות הפלסטינית, אלא גם מעבר לכך, ובעצם ישראל במדיניות שלה תוכל לקזז מכספי הרשות הפלסטינית סכומים על כל שנה עוקבת, סכומים שאמורים בסופו של דבר להגיע אל מחבלים. זה כמובן עוד צריך ללכת לבגץ אחר כך, והרשות הפלסטינית עורר מומה, והשבק יגיד שזה יביא פיגועים, ואת יודעת שיש איזה שרשרת ארוכת טווח, ולכן לא למהר לקחת את החוק הזה כמובן מאליו, יש לו דרך ארוכה. אוקיי, כתבנו הצבאי נועם אמיר, תודה רבה לך.